יש רבנים שאסרו לתרום עכשיו דם בגלל שכתוב בנייר שם הורה א', הורה ב'. במקום לרשום אבא ואמא. אז הם אמרו, הרב טאו ועוד רבנים, שאסור לתרום. הקשה קושיה, מישהו, ואמר רבה זה פיקוח נפש. תשובה א', גם הרבנים שאסרו יודעים שזה פיקוח נפש. אבל יש תמיד הבדל בפיקוח נפש, דאיתא קמן, נמצא לפנינו, לא נמצא לפנינו. פיקוח נפש מיידי, פיקוח נפש ארוך, האם מותר להפעיל בשבת בית חרושת לתרופות? לא. תרופות מצילות חיים? לא. אבל זה פיקוח נפש. לא פיקוח נפש מיד. יכול להיות מקרה יוצא דופן, אותו דבר. דבר שני, פיקוח נשמה זה יותר חמור מפיקוח נפש. גדול המחטיאו מן ההורג. מד"א לא צריכים להתערב בפוליטיקה. הם צריכים לטפל באנשים, יש כוח גדול, לא לעסוק בפוליטיקה. אם הם מחליטים לעסוק בפוליטיקה, הם צריכים לקחת בחשבון שזה פיקוח נפש. הם לא יודעים מה זה פיקוח נפש? הם מוסרים נפשם יומם ולילה בשביל אנשים? הם לא מבינים. אבל מה הבעיה בנייר? בנייר, טוב, כתוב בנייר. זה נקרא בהלכה מחזק ידי עוברי עבירה, או בלועזית מתן לגיטימציה. אנשים עושים עבירות, השם ירחם, אוהבים אותם, אבל אי אפשר לומר להם יישר כוח. גמר הגיטין, אחד חורש בשמיטה, אסור לומר לו יפה. לא, אתה מחזק ידי עוברי עבירה. אז אם אתה מסכים עם דברים כאלה, העבירה הולכת ומתפשטת. ולכן צריך לצעוק. אבל אנחנו אומרים לא לצעוק. הכל באהבה ואחווה ושלום וריבות. לא יודע איפה זה כתוב. בתורה כתוב על נטיות הפוכות, תועבה מות יומת. זה לא כל כך עדין. כמובן לא צריך להרוג אף אחד, חלילה. אבל יש דברים, צריך לדפוק על השולחן. יש אנשים שאומרים, לא, זה שמאי. אנחנו מבית הלל, אופנה ידועה. צריך להתייחס יפה אל כל אחד. כמו שכתוב, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. הבעיה שמי שאמר את זה, זה שמאי. תבדקו בפרקי אבות. אלא הרב ז"ל מסביר בעיניי, זכור, למדני התורה ככה, זרק אותו החוצה, ועמד הבניין, והלל קירב. אומר הרב, אין היה. שניהם צודקים. תלוי מה המצב. עבירה חדשה,
או עבירה ישנה ומושרשת? עבירה ישנה ומושרשת. צריך סבלנות, לאט לאט. אי אפשר לחלץ אנשים מן החטא, מן ההרגלים המוטבעים בהם, מן רגע. אבל אם זה עבירה חדשה, צריך לדפוק על השולחן, בכל תוקף, כדי לעצור את ההתפשטות. מה שנקרא בסוציולוגיה, פיקוח חברתי. כלומר, כל חברה, היא רואה במבנה החברתי חלק מחיי היחידים. ואם יש מישהו שעושה דברים שעלול לטות את האופי של החברה, אני לא חי על הירח, אני חי בחברה הזאת, מותר לחברה להתערב בדבר הזה. כי זה נוגע לי. זה לא כפייה מצפונית, זה נוגע לי. ולכן, כל דבר מקולקל, צריך לדפוק על השולחן. משל, למה הדבר דומה? אחד סופר, יונסקו, כתב מחזה תיאטרון קרנף, שאפילו מילה בעברית, להתקרנף. בא אדם עם ראש קרנף, משונה. בא עוד אחד, משונה. בעוד שלישי, משונה. לאט לאט מתרגלים. בסוף לכולם יש ראש של קרנף. חוץ מאחד שיש ראש של בני אדם. תראה איזה מוזר זה. הוא היה לא נורמלי. והוא מסיים, אני אלכם, אני הבן אדם האחרון. כמובן לא קראתי את זה. הבנתי את העיקרון. מי שכנף את זה, כתב את זה, הוא כתב נגד היטלר. כשהיטלר היה בשלטון, אי אפשר היה לעשות הרבה נגדו. חוץ מפוטש, מהפכה. ובמטכ"ל של היטלר ניסו, לא הצליחו, כולם חוסו. אבל למה נתתם לו לעלות? מה, לא ידעתם מה שהוא אומר? אבל הוא הועיל לכלכלה הגרמנית, אני יודע, אני יודע. הייתה שם אינפלציה, אני יודע, אני יודע. הוא הציל מן האינפלציה, אני יודע, הכל. אבל זה לא סיבה. אני זוכר את האינפלציה בגרמניה. כשהייתי ילד, אספתי כמו כל ילד בולים. יום אחד התעצבנתי לגרמניה, זרקתי כל הבולים. אחר כך אמרתי, מה השם עם הבולים? עשיתי פשרה. בולים בזמן האינפלציה. חמישה פניק, 10 פניק, 50 פניק, 100 פניק, 500 פניק, מרק אחד, 3 מרקים, 5 מרקים, 10 מרקים, זה למכתב רגיל. 10 מרקים, 50 מרקים, 100 מרקים, 1,000 מרקים, 5,000 מרקים, 10,000 מרקים, כאילו בול 10,000 שקל. לפעמים אפילו לא הספיקו להדפיס, אלא הדפיסו על הבול. 100,000 מרקים, 500,000 מרקים, 1,000,000 מרקים, 10,000,000 מרקים, 100,000,000 מרקים, 1,000,000,000 מרקים, 10,000,000,000 מרקים. מי שלא ראה את הבולים האלה, לא ראה אינפלציה מימיו. והוא הציל מהאינפלציה. אבל בגלל זה אפשר לסבול את הדברים שהוא אומר. פעם ראיתי סיפור, נובלה. הסיכום הוא כזה. זה היה איזה 10 שורות. בחור יהודי התעצבן מהשיר ששר הנוער הגרמני. כשדם יהודי ניתז על סכיני, טוב לי. הלך, כאן האקדח, הרג את היטלר. מהומה עצומה, הרגו 30,000 יהודים. וכל הרבנים וכל המנהיגים
היהודים בעולם גינו את הבחור הזה. מה עשית? נכון, סיפור מביך? מאוד מאוד מביך הסיפור הזה. אז כשיש קלקול חדש, על ציון יחשיך, צריך לחסום מיד. אחר כך זה נעשה קשה, כמו מחלה. הרופא המומחה מאפרין סימפטום מיד, הוא חוסם, ועל ידי זה חוסך מחלה חמורה. אנשים לא אוהבים לעשות בדיקות, לא אוהבים. מחכים, ושוקף שיניים, מפחד מרופא שיניים, הוא מחיף סתם בכוונה, זה הוא לא הולך, אחר כך צריך לקור לו את השן. אבל הוא מחיף לי. אחרי שהוא יטפל בך, תהרוג אותו. אבל זה בסדר. אז צריך אבחון מוקדם כדי לעצור. פעם גרתי בקיבוץ דליהו, עמק בית שאן, בבית הכנסת. אף אחד לא דיבר. טוב מאוד. יקים, אף אחד לא דיבר. יום אחד, בספסל האחרון, בחור דיבר משפט אחד, כל בית הכנסת הסתובב ונעצו בו עיניי. הוא בוודאי לא דיבר אחר כך כמה דורות. אבל הם צודקים. אם תעלי מים, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. לכן, קלקול חדש, אסור להסכים. בגני ילדים, יש לי בבית ספר בגני ילדים. כל ילד יספר על ההורים שלו. לי יש אבא ואימא, והם חמודים וזה וזה. ולך, לי יש אבא ואבא. ולך, אימא ואימא. ולך, אבא בלי אימא. ואתה, אימא בלי אבא. ואתה, אבא יהודי, אמא גויה. ואתה, אימא יהודי, אבא גוי. וילד אומר, ולי יש סתם אבא ואימא. הגננת מנחמת אותו. לא נורא, זה. כל אחד, ההורים שלו, ירדו מן הפסים. בגן אתם מלמדים את זה. תמיד היו אנשים חוטאים בחטאים האלה. זה לא חידוש. אבל הם לא עשו מזה לגיטימציה. ולא הרעילו אחרים. ולא הודיעו שזה בסדר. חוטא. סגר את זה עם עצמו. אבל אתה מכריז ברבים? פעם בת אחת שלי אומרת, תראה המאמר הזה של הרב הזה, רב אורתודוקסי. מוכרחים להודות, מה? רגע, עוד לא סיימתי. חייבים להודות שעל פי ההלכה היבשה, ניאוף אסור. אבל האמת מחייבת אותנו להודות שחבל. אומרת לי הבת שלי, זה יותר חמור מניאוף. אדם הוא נכשל, הוא נאף, בסדר, לא בסדר. אבל פה הוא אומר חבל, הוא מטורף. אמרתי לה, אני מכיר את הרב הזה. פעם התיידדתי איתו. פעם אמרתי לו, למה כבודו מתעסק עם החדרניות בבית המלון, שיש איזה סמינר או משהו. אמר, לא נכון, וזה לשון הרע. טוב, לא רוצה לשמוע, לא ישמע. אבל בסוף תפסו אותו על ניאוף. במקום שהוא ערב, על חם. כמובן, אשתו התגרשה, וזרקו אותו משם. מה זה פה חבל? רב אחד בלונדון, באנגליה, לא זוכר. נאף עם אישה, הודה, אמר אני מודה שעשיתי דבר לא מקובל. לא מקובל? כלומר, אם זה היה מקובל, בסדר, אבל זה לא מקובל. אבל בתורה לא כתוב שמשכב זכור או לא יודע, או ניאוף, ואומר לא תינף, זה לא מקובל. כתוב לו, תנח מות יומת. זה לא מקובל. זאת אומרת, הכל מין הבנייה חברתית. מקובל או לא מקובל?
מקובל או מקובל אפשר לשנות. אז אני אומר, יהיה מקובל. פעם ראיתי גם מישהו כתב ספר, ברטולד ברכט, שם די גרמני, אבל הוא היה אנטי-נאצי, ברח לאמריקה, כתב ספר, העלייה הנמנעת של ארטורו וי. The Resistible Ascension of Arturo Way. הוא ראש המאפיה. הורג על ימין ועל שמאל, עושה שמות, רשע מרושע. אין מה לעשות, הוא הכי חזק. אבל למה נתתם לו לענות? למה נתתם לו לטפס? למה לא חיסלתם אותו למקום? גם הוא, השמות שם שקופים, קוראים לו הימלק, והעוזר שלו הימלק, הכל ש... ולמה לא חסמתם? אז יש קלקול, צריך לחסום מיד. מורה בבית הספר, בחורה, ילדה, עם חצאית, לא ארוכה, ייקח זמן לתקן. אבל אחת תבוא לכיתה, עם גופיה, היא תזרוק אותה חוצה. חטי עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. לכן דברים כאלה, קלקול חדש צריך לעמוד בתוקף. מכניסים את הקלקול החדש על ידי תעתועי שפה. משנים את השפה. אז הכל עובר. זה לא עריות, זה לא מקובל. חלון אוברטון. שיטה שלמה. איך להחדיר כל מה שרוצים לאט לאט בדרגה. אפחד אפילו כתב ספר 1984 איך משתלטים ומשנים על ידי שינוי השפה. לא לומר זה רע, זה לא בדיוק כל כך טוב, לא גמרנו. על כך נקרא הספר, וממציאים שפה חדשה, New Speak בעברית, צי חדש. ככה אפשר להרוס את הכל. זה לא המצאה של אוברטון, זה המצאה של נמרוד. זה מה שנמרוד עשה. מרח את האנשים, הכניס כל התואבות של העולם. אין תואבה שאין לה איזה מין צידוק אידיאולוגי. לכן, זה הרבנים האלה הם צודקים. הם צריכים לתקן את הדבר הזה. טוב, תביא טוש, תמחוק. זה לא הולך כך. ככה מחדירים, לאט לאט. אנחנו מכירים את השיטה. אגב, זה לא רק בארץ, זה גם בחוץ לארץ. מחדירים לאט לאט את השיטה. מבלבלים במוח לילדים. ילד אומר, אמא, אבא, מה יש? אני רוצה להיות ילדה. כל ילד יש לו שיגונות בזה. פסיכולוג? הוא צריך להיות ילדה. אז מתחילים לתת לו הורמונים בגיל 12. הורמונים שמדכאים את צמיחת הזקן, שמצמיחים שדיים, שמקטינים עבר הזכרות, שלא נותנים לקול שלו, של ילדה, להפוך לקול של גבר. מה שקרה לי בלי הורמונים. אבל אחר כך, בגיל 15, ניתוח. אם זה בת, קורטים לה את השדיים, ועושים ניתוח אסתטי של העבר זכות. אם זה בן, קורטים לו זבר חכות, בונים לו זבר נשי, ולפעמים מדביקים לו שדיים. האנשים ירדו מן הפסים. ובטרנסג'נדרים, האנשים האלה, יש הכי הרבה התאבדויות בעולם. ולצערנו זה גם בלתי הפיך, כשהוא תופס את עצמו. ירדו לגמרי מן הפסים. אחד הוא שומר. וזה מרחב שירותים גברים, שירותים נשים. נכנס גבר לשירותים נשים. ואמר לו, זה שירותים נשים. אני אישה. מה זה, אתה אישה? הנה החוק.
כל אחד מחליט אם הוא איש או אישה, אם אתה מפריע לי, קנס 300 שקל. הוא שואל אותי מה לעשות. אני באמת לא יודע מה לעשות. רק תגיד תודה שזה היה שירותים ולא מקלחות. יצאת בזול. אנשים מטורפים לגמרי. ואני יכול לדבר שעות על זה. יש 600 סוגי פרפיליה. פרפיליה הכוונה עיוות היצר הזה. איש עם איש, איש עם אישה, איש עם בהמה. איך אתה? איש עם בהמה. וזה קיים? כן. איפה? רחוב הגיא. חיילים נכנסים, רואים מה שהם רואים, כמעט מתעלפים. עשירים, כבש. עניים, תרנגול, תרנגולת. צודקים, כי כבש, בשר וחלב, זה מדאורייתא, ותרנגולת מדרבנן. מגעילים, מלוכלכים, אי אפשר לתאר. פעם הרבי אמר לי, הנשים היהודיות הולכות ברחוב, הן לא צנועים. זה מה שהוא מצא לומר לי. אמרתי לו, שתוק. ומה אתם עושים בבית? זה מה ש... אז זה... ויש מי שבאים על מתים. מי עשה? אורדוס. הרגה את אשתו שאמרה אותו בדבש. וכאלה יש 600 עיוותים. יש גם סדיזם. הוא חייב להכביס לאשתו, אז הוא נהנה, תוך כדי. יש מזוכיזם. אשתו חייבת להכביס לו. זה לא נגמר. יש גם פדופיליה. ילדים. יש פילוסופים, כמובן, צרפתים, אומרים, מה הבעיה פדופיליה? אתה מורה בכיתה... תת, אתה עוזר לילד, אוהב אותו, אז למה לא לתת לו את ההנאה הזאת? ככה היה ביוון. הפילוסוף לימד תלמיד צעיר, שקויח. והתלמיד הצעיר נתן לו זה, נכון? פר. עכשיו היה דוח שבא לא זוכר כמה, כך וכך שנים אחרונות, כמרים 260 אלף מקרי פדופיליה. אבל שותקים. מטורפים. העולם. ואצל... אלה, עם נטיות הפוכות, מלא פדופיליה, מלא. במשטרה יודעת, ודאי יודעת. אז אני לא עושה כלום, לא רוצה להסתבך. הגופים האלה מאוד חזקים ותוקפניים. איך עושים פדופיליה עם נער? קל מאוד. יש נער מסכן ברחוב. יש אחד, יש מלא. בוא, מה שלומך? בוא, אקנה לך גלידה. למחרת. נתן לו ארוחה, אוכלים יחד, ספר לי, פותח את ליבו, בוא, מזמין אותו הביתה, בוא, שם לו יד על הכתף, מלטף אותו, ככה לאט לאט, ובסוף זה מה שהוא עושה. והנער נפשית לא יכול לסרב, אחרי כל הטובות שהוא עשה לו. יש עוד שיטה. אומרים נער, בוא למסיבה, מסיבה, נחמד מסיבה. שמחים רואה, בא למסיבה, בוא תשתה, תן לי לשתות איזה סם, שכחתי איך קוראים לזה בסמים, מה? סמונס. איך? סמונס. סמונס. סמונס, הוא לגמרי מטושטש, אונסים אותו. והמשטרה יודעת את זה. מטורפים. במדינה צרפת, לפני, לא יודע, 100 שנה, חקקו חוק שאסור להעסיק בבתי זונות ילדים מתחת לגיל 12. אבל מעל גיל 12? מה הבעיה? ובפועל גם מעסיקים פחות מ-12. אז אתה רוצה שכל העולם יהיה כזה? רקוב לגמרי?
בעבר היה רקוב, אנחנו יודעים. ככה התנהגו המצרים, איפה הם? הלכו. ככה התנהגו הכנענים, איפה הם? הלכו. וגם אחרים ילכו. לכן דבר כזה, פיקוח נשמה, זה יותר חשוב מפיקוח נפש. איך קוראים להם? מדע, ילמדו קצת מדע, ולא יערבבו פוליטיקה בדפים. מה זה לדבר? תכתוב הורים. כל אחד יכתוב מה שהוא רוצה. אתה כותב הורי אחד, הורי בית. מטורפים אלה. אז צריך איך אומרים? כבר איחרנו קצת את הרכבת. אנשים אמרו, לא נורא, לא נורא, לא נורא, לא נורא. הסתדר, לא יקרה כלום, לא יקרה כלום. בוא, אתה סתם מגזים, אתה סתם מנפח. ככה אמרו לרב אחד שקוראים לרב טאו. שהיא התריע על זה, לפני המון שנים. ואמרו לו, לא נורא, לא נורא, אתה רק יודע לצעוק על זה, על זה. היום הם אומרים שהוא צדק, שקויח, הייתי מעדיף שלא יהיה צודק. ולא יגידו לו שקויח, הוא צדק. כן, מה הוא רוצה, הבן אדם הזה? רגע, אתה בחור? בחורה? לא, אני כבר לא יודע. אני יכול להצטרך לדפוק על השולחן בדברים כאלה, וצריך לשמוע את הכל, אבל השאלה היא... הדבר הספציפי הזה יעזור, שגם החברות דוסים לא יהיה יותר מודם, ואז, לא יודע, אם זה יעזור, לשנה משהו? אתה שואל האם זה יעזור? האם זה עוזר לצעוק? דברים אחרים כן, לא, לצעוק יש. אבל על שלא יתרה מודם, איפה זה אפילו לא חשוב. אבל אם אתה צועק ולא תורם דם, מצמצפים עליך, תצעק כמה שאתה רוצה. זה לא הולך ככה בעולם. מה שקובע בשטח, אז זה עובדות. הוא כזה עדין, הרם שלו אומר, אל תעשה זה, הוא מתעלף. האנשים האלה זה לא כך. מה ישנה שהרי המדע, הם נותנים דם למחבלים, ועל זה אף אחד לא צעק ולא אמר את המסיבות דם. כי זה הסכמים של, איך קוראים להם, ג'נבה. אתה חייב, אין מה לעשות. אתה חייב לטפל במחבל פצוע. למה? ג'נבה. כל הצבאות שבעולם מקטרות על זה. כולם. והיחידות לוחמה נגד הטרור מקבלו תדרוך מיוחד לא לפצוע, להרוג. או שאתה הורג, או שאתה לא עושה כלום. לא לפצוע. מקבלים אמון מיוחד, יחידות נגד הטרור, שבצבא ושבמשטרה. כי זה קטסטרופה. היה אחד אנגלי, אלכסנדר וויין, באפגניסטן, מחבל, הרג חברו, נפצע, לקח את הנשק, אמר, אני עכשיו עובר על חוקי ג'נבה, וריסס אותו. כמו אחד בארץ, איך קראו לו? לא עזריה. היה לו משפט, 10 שנים בצוהר. עשו שם הפגנות, גנרלים באו להפגנות. טוב, 7 שנים בצוהר. זה לא הנושא שלנו כרגע. אנחנו לא נעבור על חוקי ג'נבה. אחר כך נפסיד הרבה. זהו, טיפשים. ולכן, כשיש מחבל, תראה בו למוות. איך אומרים? קודם תראה באוויר. כן, באוויר שבריאות. טוב, לראות באוויר זה בסדר. אבל אם אתה יורה, צריך לחסל אותו. אחרת זה צרות, ויש לו משפט, והוא מדבר, ומתרעניין, ויוצא מבית הסוהר, גיבור לאומי וכו' וכו'. טוב שבמרגלים, הרוג. אני לא כתוב טוב שזה מלא כתוב. אבל מה זה הנושא שעכשיו אנחנו נעבור אחד אחד על כל הבעיות שבמדינה? עשו בזה בלגן, על הכל עושים בלגן. אז אתה תדבר על הבנות, הוא מתחיל לדבר על לא זוכר מה, על המחבלים. עכשיו רוצים לפתור עבור אחד אחד כל הבעיות של המדינה.
איך אומרת הגמרא? גופה. זה הנושא שלנו. מי שסוטה מהנושא, תראה בו. הנושא הזה של כל השטויות האלה, הצבא הוא דווקא הולך מאוד קדימה. אנחנו לא מדברים עכשיו על הצבא. אנחנו מדברים עכשיו על הרבנים שאמרו לא להתחסן. זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. מה? זה נושא אחר. הוא רוצה ללמוד כל הנושאים בבת אחת. אני יודע למה. כי אתה לומד גמרא, והגמרא תמיד עוברת מנושא לנושא, מנושא לנושא. בסוף לא יודעים על מה מדברים, ולא יודעים מי נגד מי, ועוברים ומטיילים, וזה מסכת כתובות, 10 דפים ראשונים, מדברים על הכל חוץ מכתובות. אבל עכשיו, זה דבר תורה קצר. בסדר? יש לו שאלה. תראה, קודם כל אתה אומר, הקרב הזה אבוד. אז אם הוא לא אבוד, צריך להילחם. רק הצורות כאלה מבינים. מה אתה רוצה להגיד? מדה יקר, אולי אתה תשקול. תשובה, קראנו בעיון רב דבריך, ואנחנו מודים לך מאוד. הדברים יועברו להנהלה, שתקדיש להם תשומת לב. תודה רבה על התעניינותך. איפה אתה חי? בישיבה. שוב הוא מדבר על הישנים. יש שני דברים. לא, אבל זה דבר תורה אחר. שוב הוא מדבר על דברים אחרים. א', אסור להתייאש. צריך להילחם. תמיד נלחמים. בגבורה הצבאית באירופה, בצרפת, שירת רולן. רולן, מפקד צבאי, נלכד במלכודת על ידי הסרזינים, כלומר הערבים. הוא עבר בתוך מעבר צער, ומשני הצדדים הערים חיסלו אותו. והוא לחם במסירות נפש עצומה, שאי אפשר לתאר, עם צבאו. ותקע בקרן שיבוא לעזרה, לא באו, כי זה הקצינים האחרים שכינו בו, תכננו את זה עם הערבים. ומשהו, אפל בי שהוא נכשל בקרב, זה נשאר סמל של גבורה. וגם היה אצלנו אחד כזה, בר כוכבא. והיו עוד 9 מרידות. וכולם חוסלו. ומתו 2 מיליון. אבל המשיכו ללחם. לא מניחים את הנשק. אלחנן, עטלי. רצחו אותו שם. 2 ערבים, לא יודע כמה. תפסו אותם וזה. הוא נלחם בגבורת אריה. לכן לא צריך לומר, התייאשנו. אם היינו מתייאשים, היה צריך לסגור את עם ישראל מזמן. ב', יש סוגיית התוכחה. במסכת ברכות שבת נ"ה, אחר כך נפסיק כי זה מאוחר. חכמים נענשו קשות. הרשעים נענשו. תו מוות על מצחם, אומר יחזקאל. וגם הצדיקים נענשו, גם תו מוות. למה? כי לא הוכיחו. אומרת הגמרא, אבל אם היו מוכיחים זה לא היה עוזר כלום. אומרת הגמרא, בכל זאת לא צריכים להוכיח. קושיה. למה להוכיח אם זה לא עוזר כלום? אין היה. 3 סיבות. א', גם אם אתה לא עוזר לגלגל אחורנית, אתה לתקן את המצב, אולי אתה עוזר שידרדר פחות.
שגם זה שווה. בית. כאשר אם אתה אומר את הדברים האלה, לפעמים הלב נפתח, יש לו מה לקלוט. אבל אם אתה סותם את הפה, אז לא יתוקן. שלוש, הרבה פעמים יש מדינה שעושה דברים רעים. אם אנשי הרוח סומתנים את הפה, אבוד. אם הם אומרים לא נכון, לא נכון, נכון, המעשים מקולקלים. אבל האוויר נקי. איך כתוב בשיר השירים? היו שעריה לאיילות. האיילה, זה מרביעה את הראש. לא צריך להרביע את הראש. צריך לומר דברים ברורים. עכשיו אתה שואל, מתי כן, לא, יחזרו לתרום, כן, לא. אני לא נביא. אני כן נביא, אני מסתיר בגלל הנבא. אני לא נביא, עזוב. כרגע אנחנו מדברים על מה שיש. ימים יגידו עד כאן וכו'.